שלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם, מבתוך העם, למען העם. אני הולך לעלות את המשדר הזה כפי שאתם צופים בו בביטשוט, שזה מערכת חלופית ליוטיוב, מערכת שאי אפשר לצנזר אותה, גם מערכת של העם, מבתוך העם, למען העם, במקום יוטיוב. אז חשוב מאוד ש... לא חשוב, אבל אם תוכלו, המטרה שלי זה שלאט לאט אנשים בסופו של דבר ימצאו אותי ישר על ביטשוט, ובכלל לא יחפשו אותי על יוטיוב, וירשמו, תרשמו, תלחצו סאבסקרייב בביטשוט, במקום ביוטיוב, וככה לאט לאט נייבש את הערוץ יוטיוב, ונפתח את הערוץ ביטשוט, שהוא ללא צנזורה. היום האורחת שלי היא עינת פרץ. היא יוצרת ומחברת תודעה לחיים, ומייסדת שיטת מעוז חיים. גיאומטריה מקודשת באור. שם הרעיון, ריפוי המציאות האישית, מאוד רלוונטי לכולנו. שיחה עם עינת פרץ על יצירת יש מאין, דרכי ריפוי, שיעורי חיים, דרכים להשפיע על המציאות, מחזוריות דורית, ועוד נושאים מגוונים באותו עניין. אז שלום רב לך עינת פרץ, מה שלומך היום? בסדר גמור. איזה יופי, איזה יופי שסוף סוף את פה, סוף סוף אפשר לדבר על הנושאים המדהימים והחשובים האלה, אז איפה מתחילים? סוף סוף יש אישה ברעיון. מה זה? סוף סוף יש אישה ברעיון. סוף סוף אישה, פעם שנייה בחיים שיש אישה ברעיון, וזה מאוד מרגש, אז כן, אולי זה מעיד על הבאות, אולי עוד נשים יסכימו להתראיין ויבואו בהמוניהן, אני מאוד אשמח. אז תגידי, קודם כל אולי קצת רקע, מי את, מה את, איך הגעת לזה? בכל זאת את עוסקת בדברים מאוד בומבסטיים, דרמטיים, רוחניים. קמת בבוקר יום אחד וזה הופיע לך בנשמה, או שנולדת ככה, או מה? האמת היא שאם היית מסתכל 10 שנים אחורה, בכלל הייתי במקום אחר לחלוטין. הייתי, עסקתי בעיצוב, באמנות, וזה פשוט קרה. יום אחד הלכתי לטיפול אצל איזושהי מישהי, והשינוי היה כל כך מדהים וכל כך מהיר, שפשוט עזבתי את כל מה שעשיתי לפני, ועשיתי המון המון דברים, ופשוט הלכתי ולמדתי את הכל, ומתוך זה פתאום התחלתי להוריד בעצמי ידע. מה זאת אומרת? להוריד ידע? למדתי תחום שנקרא שיקום אנרגטי, שהוא מתעסק בנשמה ובסגירת הקרמה, ועברתי כמה חניכות וכמה תהליכים, ולאט לאט פתאום התחלתי לקבל ידע בעצמי, והתחלתי לאסוף אותו ולכתוב ולכתוב ולכתוב, לאורך שנים, עד שהוא התגבש לארבע שלבים של שיטה מדהימה, ורק בתקופה הזאת הבנתי שזה פשוט חיכה לעידן הזה, לזמן הזה, כטכנולוגיית ריפוי חדשה. אוקיי, איך קוראים לה? מדהימה, ממש, למה שאנחנו עוברים. מעוז חיים. מעוז חיים, אוקיי. ו... היא מתעסקת בגיאומטריה מקודשת, לא כמו שאנחנו מכירים, אלא כרשתות גיאומטריות. מה זאת אומרת, מה אנחנו מכירים? איך אנחנו מכירים את ה... תזכיר לי, כי אני לא זוכר מה אני יודע. הרבה אנשים מכירים גיאומטריה מקודשת. יש את פרח החיים, את הצורה העילית ביותר, שמתארת ומכילה את כל הידע של היקום. ובעצם כשאנחנו משתמשים ברשתות גיאומטריות, אנחנו מאפשרים, אני קוראת לזה במרכאות, הנגשת ידע לכל אחד לטפל בעצמו. במקום שעכשיו אני אתחיל לחבר צורות ולעשות הרכבים, אני פשוט משתמשת ברשתות מוכנות, שעושות את אותה פעולה שאפשר של ניקוי, תיאור, ריפוי וכו' של המרחב שלנו. אוקיי. לא הבנתי כלום. זה פשוט כמו עידן האינטרנט, שאם פעם זה היה, אתה יודע, 50 ג'יגה, היום זה 500 ג'יגה, אז פשוט הטכנולוגיה הרבה יותר מהירה וזמינה לכל אחד, ככה גם תהליך הריפוי שאנחנו יכולים לעשות לעצמנו. אוקיי, את יכולה לתת יותר פרטים, כי מה שעשית פה, כמו שאני זוכר נכון, אמרת, מה שאני עושה זה לא כמו שאתה גיאומטריה מקודשת, אני גיאומטריה מקודשת, שזה יותר טוב בגלל שככה וככה. זה מה שאמרת? זה לא יותר טוב, זה פשוט טכנולוגיה מתקדמת. כן, כן, זה יותר, okay. כמו שאמרת, זה יותר עוצמתי. רק אני לא okay, זוכר... אוקיי, כדי צריך להבין... כן. צריך להבין, קודם כל, זה תהליך של ההשתנות של הטכנולוגיות. עד עכשיו הסתכלנו על רפואה מערבית, זה הפתרון, אבל בעצם רפואה מערבית
מרפא את הסימפטומים החיצוניים שכבר יש בגוף הפיזי. היא לא מטפלת בשורש של הבעיה. נכון. אחרי זה היה את ההומופתיה, ועכשיו אנחנו בשלב של עבודה אנרגטית. עבודה אנרגטית אומרת שיש מעבר לגוף הפיזי, יש מרחב של נשמה עד האינסוף. יש רובדים, יש גופים, יש שדות, יש וורטקס, יש המון המון תכנים. שיטת מאוס חיים מדברת על זה שכל מה שקורה לנו ביקום או בכלל במציאות הזאת, תוצר של 12 שיעורים של הנשמה, כן. שמייצרים טריגרים לתוך המציאות. אז או שאתה בהתפתחות עם השיעורים, או שאתה בהתנגדות לשיעורים, ומתוך זה יש לנו תודעה של סבל או הישרדות. מה זאת אומרת 12 שיעורים? לנו... סליחה, מה זאת אומרת 12 שיעורים? לא הבנתי. כל חודש שיעור? 12 שיעורים זה שיעורים שלנו. זה לכולנו יש שיעור, וזה 12 שיעורים של הנשמה. מעידני עידנים, יש 12 עידנים, ועכשיו נכנסנו ל-13, זו מחזוריות חדשה, זה לא בדיוק עכשיו לכל מי שזה, זה קרה כבר, התחיל לפני 40 שנה, העידן הזה, וזה אומר שמהרגע שהנשמה נפרדה מהבורא, מתודעת האחדות, היא התחילה להידרדר ולרדת בתודעה עד לחומר. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מנסים להתרומם, ובדרך השיעורים, אז יש לנו אתגרים בתוך המציאות כדי שנתפתח, כדי שנתקדם במודעות העצמית ומשם לתודעה. ככל שאנחנו עושים עבודה מודעת עם עצמנו, אנחנו גם עולים בתודעה. ואם אנחנו עולים בתודעה, אנחנו מתרחבים ומעלים את התדרים גבוה יותר, כך משפיעים גם על עצמנו וגם על האנושות כולה. מדהים. אני מחייך כי סוף סוף אני מבין על מה את מדברת, סוף סוף אני מרגיש בבית, נרגעתי. אבל אמרת, שמתי לב, אמרת, לא אבל, שמתי לב שמכל מה שהתיאור המקסים הזה שעשית הרגע, אמרת, ככל שאנחנו עושים יותר עבודה מודעת, ככה אנחנו עולים יותר בתודעה. אז מה זה עבודה מודעת? אם זה אמרת עבודה מודעת או עבודה תודעתית, מה אמרת? אוקיי, תודעה ומודעות הולכים ביחד. כן. אוקיי, ככל שאנחנו מתעוררים לעצמנו, קודם כל אנחנו משחררים רגשות, תכנים, 12 השיעורים מדברים גם על הקרמה וההיסטוריה של הנשמה. אנחנו זוכרים בלא מודע שלנו. אוקיי, יש לנו מודע, תת מודע ולא מודע. עכשיו, המודע שלנו רק 10%, התת מודע שלנו עוד 17 בערך, והשאר זה לא מודע. אז אנחנו בכלל לא יודעים שיש מערכת שלמה על הגב שלנו, של ההיסטוריה שלנו, של ההתנסויות שלנו, בגלגולים קודמים, מהחיים האלה, העניינים השושלתיים שלנו. ובעצם הם שיוצרים את הטריגרים לתוך המציאות. עכשיו, לעשות עבודת מודעות זה להסכים לסגור את העבר שלנו ולשחרר את הרגש. עכשיו, רגש שלא מטופל, הוא נקלע בתוך הגוף ויוצר מחלה. אז אם מדברים על טכנולוגיות ריפוי, הרעיון הוא שעבודת מודעות מאפשרת לעשות ריפוי של הגוף. אוקיי? עבודה אנרגטית, עבודת מודעות, כל עבודה שיש בה יש מודעות. למישהו שלא יודע מה זה, אני נגיד שאני לא יודע מה זה, מה זה נגיד? אני לא יודע מה זה. מה זה עבודה? תני דוגמה, תגידי, בא אליי מטופל, היה לו כאבי שיניים, ואז עשינו עבודת מודעות, שהיה מודע לזה שהוא בכלל היה חתול בגלגול שעבר, ואז הוא עשה מיהו מיהו, ועבר לו הכאב שיניים. משהו שאפשר להתחבר אליו. אוקיי. Okay. אוקיי, בוא ניקח דוגמאות שקורים בחיים. כן. אם יש לנו חרדות ופחדים, או. אם יש לנו חוסר מימוש עצמי. אנשים שמדברים על פוריות, זוגיות, למה לא מצליח לי, קשרים, התנהגויות, אלימות. הגיעו להם מטופלים, אני יכולה להגיד לך שטיפלתי בילדים שהיו להם בעיות התנהגות, או שהיה להם שקט שלישי, או צוידות, או תולעים, והגיעו להם מבוגרים ששנתיים לא יצאו מהבית. זה יושב על אותו מקום, זה השיעורים שלנו שיוצרים פחדים, וכשהם לא מטופלים אז יוצרים אצלנו גם עניינים רגשיים, ואנחנו מופעלים מתוך, אנחנו לא בשליטה, אלא בתוך תגובה לתוך המציאות הזאת. אז ברגע שאנחנו סוגרים את העבר הנשמתי שלנו, זה 12 שיעורי החיים והפחדים שנוצרו מהם, והעניינים השושלתיים, בעצם אנחנו מאפשרים לטריגרים האלה להפסיק לזרום לתוך המציאות, ולנו להיות בהווה יותר שלמים ומלאים בעצמנו. ברגע שאנחנו בהווה יותר נוכחים, בלי התדרים השליליים של הרגשות וההשלכות של זה, יש איזושהי זרימה יותר של אנרגיית החיים לתוך המציאות, ואנחנו גם יותר בחוסן. כן. ענית לי ב-80%. ענית לי ב-80%, שזה המון, וזה יפה, אבל חסר לי 20%, וזה
עוד דוגמה, לא דוגמה, בדוגמה שנתת סדרה שלמה של מצבים בריאותיים מעולה, שבחרדות, אמרת חוסר מימוש עצמי, כל זה, שזה נהדר. זה הכל. איזה עבודה את עושה? מה את אומרת לבן אדם? את מושיבה אותו, אמרת לו תעמוד על הראש, תוריד את הבגדים, לוחצת לו על המרידיאנים, עושה הוקוס פוקוס, NLP, פסיכולוגיה קלינית, מה? אני לא פוגשת המטופלים שלי. אוקיי. קודם כל, אני אגיד את זה ככה, בפגישה הראשונה שאני מדברת עם אנשים, קודם כל אנחנו עושים סריקה של המרחב. כל אחד שבא לפה, חווה את המציאות דרך שהוא נושא מסגרת. אני אגיד לך לדוגמה שלי זה עצמאות, יש אנשים שיש להם אמון, שייכות, יש מילות מפתח שדרכם הם חווים את 12 שיעורים. אני קודם כל מסבירה להם שיש להם נושא כזה, מסבירה מה הדרך להתנגדות והדרך להתפתחות. ואנחנו בודקים מה השיעורים והפחדים והעניינים השושלתיים שהם יצרים טריגרים לתוך המציאות. זה בשלב הראשון כשאנחנו עושים את זה, אז עכשיו אנחנו יכולים לטפל בזה. אני כל טיפול סוגרת איזשהו נושא, אם זה איזשהו פחד, אז מה הפחד? מה השלכות שלו לתוך המציאות? אנרגטית, בפועל זה אומר ללכת לבית הדין שלמעלה, לספרייה הקשית, לסגור שם דינים ותכנים, לפנות את כל ההקשרים ההיסטוריים ולהחזיר לבן אדם את כל החלקים שהוא איבד בעבר שלו, כדי שהוא יהיה נוכח ומלא בהווה. ואז אני מנקה את הגוף הפיזי. לנקות את הגוף הפיזי זה לנקות את הכתר של ערוץ התקשורת, את הצ'קרות, את עץ החיים, את הנקודות במוח, יש בהם רגשות חיוביים ושלילים שמקרינים לתוך האיברים, ובסוף כל זה, זה ניקוי של הגוף הפיזי. אוקיי, אז זה לא משנה אם האדם בא עם בעיה בריאותית, או בעיה התנהגותית, או בעיה רגשית, זה הכל יושב על אותו עניין. מעניין. ברגע שאנחנו מנקים את זה, המציאות מפסיקה לייצר אתגרים המציאות מתוך הנושא הזה, וגם הבן אדם מבין איפה זה פוגש אותו בתוך המציאות, אז הוא יכול עכשיו להגיב אחרת למציאות, וזה מה שיוצר שינוי. העניין של השושלת, שמתי לב אליו, אני הייתי פעם ברוסיה כמה פעמים ופגשתי איזה מטפלת שהיא מומחית בטיפול שושלתי, ובאמת עשיתי איזשהו טיפול שושלתי שעשתה לי איזה תקשור מאנשים מצד האבא והגברים מצד האמא, שהגיעו אליי איזה שהם דברים ושאני צריך לנקות את השושלת, הייתי צריך לקרוא מין תפילות כאלה ולעשות מין תקסים כאלה מוזרים, היה מעניין מאוד. זה קשור למה שאת עושה? זה הרבה יותר פשוט. הרבה יותר פשוט. העניינים השושלתיים יושבים גם על השיעורים שלנו, אנחנו גם בוחרים את ההתגלגלות שלנו על המערכת השושלתית הזאת. אנחנו גבולים אליה בכל מיני שייכות, תכנים, אם אבא שלי עשה ככה, אז גם אני ככה, מחויבויות, התנהגויות, שהן כבר לא נחוצים לנו. אפשר לשחרר את המערכת השושלתית, היא מגבילה אותנו. בלי לשים לב, אתה יכול לראות שאתה עושה בדיוק מה שאבא שלך עשה כשהיית קטן ואמרת, אני לא יהיה כזה, אז זה קורה אם אנחנו רוצים או לא רוצים. נכון. ואנו גם נשחרר את זה, ואני יכולה להגיד לך שאני גם באתי ממשפחה שבשושלת שלה, היו הרבה עניינים של פוריות, ואתה יכול לראות דוגמאות במשפחה שלי שנשים שלא מימשו את הפוריות שלהן. וגם אני חוויתי את זה, אבל בגלל שטיפלתי בעצמי, אז הצלחתי לחצות מעבר לזה. אנשים שלא מימשו את היכולות שלהם להיות מחוברים לידע ולתשור ולדיבור עם הטבע וכאלה, וגם זה הצלחתי לשחרר, אז זה חשוב מאוד לשחרר את השחרר. כן, אז תגידי רגע, רוצה להבין, ה-12 השיעורים זה לא, זה קשור לנשמה, אני מבין. תגיד, לנשמה שלי, היא כבר עברה 12 שיעורים, ויכול להיות שאני בשיעור השביעי עכשיו, או בשיעור ה-11, או מה? לא, זה לא עובד ככה. 12 שיעורים קיימים כל הזמן, הם לא נסגרים. הדרך שלנו להתפתח. אם לא ייצרו לך במציאות איזשהו אתגר, אתה לא תוכל לקפוץ ולהתעלות מעליו. הרעיון הוא שזה כל הזמן נמשך, השאלה אם אתה בהתפתחות או בהתנגדות. אנחנו סוגרים בעצם את העבר של הנשמה, את ההתנסות, כדי שהיא תוכל לפעול בשיעור כאן ועכשיו. זה לא עברתי את שיעור 7, אז אני עובר לשמוע. נגיד, יכול להיות שאני, אז, ואיך כל שיעור, לכל שיעור יש שם? נגיד פחד או מה, או שייכות? לכל שיעור יש נושא. ואיך את יודעת לזהות? יש עצמאות. סליחה, מה? רגע, בת להגיד ועצרתי אותך. מה?
יש אחריות, יש עצמאות, יש ערך עצמי, יש אמת, יש אחדות, יש לכל שיעור יש נושא, ובתוך השיעור יש גם תתי נושא. ולכל אחד יש 12 שיעורים שונים ספציפיים שלו, ואת מזהה אותם, או שלכולם יש אותם 12 שיעורים? הכותרת היא אותו דבר לכולם, ההתנסות היא שונה. איזה יופי, אהבתי. אוקיי, אז רגע, אם ככה, אז יש רשימה של 12 השיעורים, את יכולה להראות אותה. זה לא משהו שהוא שונה לכל אחד, רק ההתנסות של כל אחד היא שונה. כן. כן, הידע, זה לא שאני נותנת, אני אומרת את השיעור של את השם של הנושא, אבל כשאני סוגרת את השיעור, אנחנו נכנסים לתכנים שקשורים לאדם עצמו, איפה זה פוגש אותו, וזה מה שחשוב. אוקיי, אהבתי. מזה הוא יכול ללמוד. אהבתי מאוד. אני יכול אפילו לחשוף שאני אפילו מודע לאיזשהו, בוא נגיד, באחד הטיפולים שאני עובר, עברתי וכן הלאה, אז אני, הסבירו לי, הוסבר לי, שלכולנו יש טראומה שבה הנשמה התנתקה מאנרגיית האם בפעם הראשונה, פרי גלגול ראשון, או לפני הגלגול הראשון, וברגע שהנשמה התנתקה מאנרגיית האם, והפכה להיות נשמה נפרדת שירדה להתגלם בגוף הרבה מאוד פעמים, ההתנתקות הזאת היא גרמה לטראומה, שעד היום משפיעה עלינו, אבל כל אחד חווה את זה בדרך אחרת. וכל אחד, הסרט של כל אחד הוא אחר, אבל לכולם יש את זה. אז אני מתחבר. השיעור הראשון הוא אחדות. למה זה חשוב להגיד ברגע זה? לא, כי אמרת ההיפרדות מהאם, זה היינו באחדות, כן. וזה גם המסע שלנו פה. עד שלא נהיה באחדות שלמה בהווה, לא נעלה גם בתודעה. אוקיי? כשאנחנו עושים עבודת מודעות, אנחנו יותר שלמים, אנחנו גם יכולים לראות את המציאות בצורה רחבה יותר מעבר למה שקורה כאן ועכשיו. ולא להיות מופעלים מפחד, מהתקשורת, מכל הרעשים, אלא להיות בחוסן, ומתוך זה אנחנו בורים את המציאות. זה משנה את כל התמונה. מעניין, מעניין. אני מאוד נהנה, כי אני לא מבין אותך, ואז אני חופר, וכן מבין אותך. אז זה ממש, זה כבר הנושא השני שחפרתי והבנתי. אז לפני שאנחנו מתקדמים למה שהרגע אמרת, של היצירת דברים במציאות, רק לבדוק שמעוז חיים, מעוז חיים זה שם השיטה, יש איזושהי סיבה לדבר על זה? על ה-12 השיעורים דיברנו, סגרנו. מה מעוז חיים? יש פה איזו משמעות מיוחדת? מעוז חיים, האמת היא שהשם בא לי בתוך שינה, וזה השם שנתן לי הבעל שם טוב. למי שיודע, ואני לא ידעתי כלום עליו בפני, אני גם היום בקושי יודע, אבל מי שיודע, הבעל שם טוב דיבר על הקשבה לגוף, הקשבה לטבע, לתת להתבודדות, להיות בשמחה, להעלות את התדר כל הזמן, וכל שיטת מעוז חיים מתבססת על תדרים של היסודות. גיאומטריה מקודשת שבתוכה יש את היסודות שהם בעצם מעבר לחומר כמו שאנחנו מבינים, אלא הם ערוצים של ידע, ערוצים של ריפוי, חיבור לעצמנו. אם אנחנו מבינים את זה בתודעה גבוהה יותר, אנחנו יכולים ליצור איזון וחוסן בתוך הגוף הפיזי ובתוך המציאות שלנו. אז מעוז חיים יצא ככה. הבעל שם פה פשוט מלווה אותי, אחד המדריכים שלי. מסתבר, גם את זה גיליתי לאחרונה, שפשוט מלווה אותי בידע שלי. מדהים. יש לי מדריכים שמורידים לי את הידע, אז לאחרונה גיליתי במדויק מי הם. מדהים מה שאת אומרת, כי זאתי שהתראיינה לפנייך, הייתה פה, רגע סיימתי להקליט את הרעיון איתה לפני שעה, גם מתקשרת וגם חזות חילונית כמוך, והיא גם סיפרה שהיא מתקשרת את הרב הזה, ואת הרב כדורי, ואת הרב, אפילו את עובדיה יוסף, ואת ישו, ואת מי לא הכניסה שמה. וזה לא קשור לדת, אז גם הבעל שם טוב, זה לא אומר שאת חרדית או דתייה או חוזרת בתשובה. וזה גם לא משנה, נכון? לפי מה שאני מבין. זה לא משנה לך מי זה, אם זה הבעל שם טוב. זה לא משנה כי היהדות היא מבחינתי ידע, היא לא דת. ואני שומרת על ערוץ נקי לבורא כל הזמן. ואני מאוד מקפידה לא לתקשר עם כל מיני. הבנתי. זה ממש טוב. כזה, פשוט יצא ככה. עכשיו אני חייב להגיד שכל הסיפור שאמרת מקודם, לפני שאנחנו מתקדמים, על הגיאומטריה מקודשת ושזה כזה, האם זה רלוונטי למטופל, או שזה פשוט מה שהאמצעים שבהם את משתמשת? זה רלוונטי למטפל. אני אומר. מישהו רוצה ללמוד. בדיוק. אבל אם אני בא אלייך, אם אני בא אלייך בתור מטופל שלך, אז לא מעניין אותי שאת משתמשת בגיאומטריה מקודשת, בגיאומטריה מקוללת, מה אכפת לי? העיקר שאת תרפי אותי. או שזה חשוב שאני אבין מה זה גיאומטריה מקודשת ושאני אלמד על זה? לא חשוב.
יופי. לא, אני לא מביאה את ה... זה לא רלוונטי הדרך, זה רלוונטי הפרקטי. זאת אומרת, מה אתה עושה כאן ועכשיו עם מה שאני אומרת לך, כן. איפה זה פגש אותך במציאות. זה אוקיי. לא משנה אם פתחתי, נכנסתי, ניקיתי, עליתי לעולמות עליונים, קרמה, זה לא רלוונטי. תכלס, רלוונטי מה שכאן ועכשיו. אז בואי נדבר על זה. מה זה אומר, המהות שלי יצירת יש מאין? איך זה בא לידי ביטוי? אוקיי, דיברתי מקודם על זה שיש לנו מערכת של לא מודע. הלא מודע הזה, אנחנו תופסים אותה כאין, אנחנו לא יודעים בכלל שהיא קיימת. חלק מה... אני לא רק מטפלת בשיטה, אני פשוט רוצה להוציא אותה יותר לאור, ככלי שאנשים יוכלו להשתמש בה בפשטות. חלק מהעניין זה ללמד אנשים לראות איך הם מביאים את הלא מודע שלהם לתוך המודע. זה החלק של התפתחות של המודעות והתודעה. ברגע שאני מסכים לראות, אני מסיר את המסך הזה שיש לנו מול העיניים, כי יש לנו אגו, יש לנו רעשים ונתק מהגבוה שלנו. בעצם אני מאפשרת להם להתחבר וללמוד להקשיב לעצמם. להוציא מתוכם את האמת ולהוציא את הלא מודע. לא מודע הוא בגדר אין. יש אפשרות אין. לדוגמה? כן. זה גם קודם כל להבין את המציאות. קורא לך איזשהו עניין רגשי, אוקיי? עכשיו הנטייה שלנו זה להיות קורבנים, להשתבלל, להיות כועסים, לוותר רגשות שליליים, להיות בתדר נמוך. אוקיי? אני מלמד אנשים של רגע תעצור. כל מה שקורה לנו הרי זה חלק מטריגרים. אנחנו רוצים ללמוד מזה. אז בוא נראה איך אנחנו מבינים בעצם למה דברים קורים לנו. למה אני מתנהג ככה? אני כאילו מאפשרת, אם אנחנו הולכים ככה, כמו הסוסים עם המחסומים, אני רוצה לפתוח את הטריס, ולאפשר לאנשים לראות את התמונה הרחבה, שיש איזה לופ שהם תפועים בו, בגלל הלא מודע שלהם. הם לא יודעים בכלל שהם עושים את זה כי יש להם איזשהו שיעור, או יש להם איזשהו פחד, או יש להם איזו חוויה היסטורית לפני 20 שנה, שבכלל יוצרת את הגלגל הזה בהווה. אז זה חלק מיש מאין, להביא את הלא מודע אל המודע. גם אנרגיה בגיאומטריה המקודשת, אנרגיה זכרית ואנרגיה נגבית, למי שמבין בזה, כשהם מתחברים הם יוצרים, הם יוצרים בריאה. הם יוצרים את האין הזה והופכים אותו ליש ולמימות. אז כל העיסוק שלי הוא ביצירה, והיצירה זה לא סתם ליצור איזשהו משהו, זה לחבר המון מרכיבים ולראות משהו חדש. אני יכולה להסתכל על נשמה או על אדם, ולראות המון המון דברים שהוא לא יכול לראות בכלל שמניעים אותו. פשוט לחבר המון המון קווים מתוך המטריקס, לתוך איזו הבנה חדשה. וזה המהות שלי, זה גם כל מעוז חיים מדברת סביב המקום הזה. הבנתי, כמעט הבנתי. רק העניין של ה... אמרת, אז אם אני נגיד חווה כעס, בוא נגיד שגיליתי שיש לי פאטרן של כעס, שיש טריגרים שגורמים לי לכעוס. אז אנחנו יודעים שיש משהו בלא מודע שצריך, מה, להציף אותו ואז לשחרר אותו ואז אני לא יכעס יותר? אתה חושב שאתה מבין למה אתה כועס ואתה חושב שזה העניין. עכשיו, אם יש לנו אותך זה הרגש השלילי, מה הרגש החיובי שאתה רוצה לחוות? זה לא כעס, ההפך זה שמחה. לא, אני רוצה לחוות איזשהו משהו חיובי כמו אכלה או הבנה, אוקיי? נעבור, ניקח את זה לשלב הבא, למה זה בעצם קורה? למה אתה כועס מול הבן אדם הזה? כי הוא עורר אצלך איזשהו קושי. עכשיו יש איזשהו פער בין איך אתה מבין את הקושי לבין מה שיש באמת בלא מודע. זה לא כי הוא עורר אצלך את הקושי, כי הוא פגע בך או עשה לך משהו. כי לך יש איזושהי התנהגות מסוימת שאתה מגיב כל הזמן מהמקום הזה. במקום להיות כל הזמן בכעסים, בוא נבין שיש שם איזה קושי בעצם שקשור לאחריות. ברגע שאתה לוקח אחריות יתר, והוא לא לוקח אחריות על עצמו, אז אתה כועס שהוא לא לקח אחריות. אבל בעצם זה אחריות יתר שלך, והשיעור שלך הוא מול אחריות. כל פעם שאתה לוקח אחריות יתר, המציאות מכה בך ואומר לך, זה לא עובד. הבן אדם לא מגיב כמו שאתה רוצה, ואז אתה כועס. אני רוצה שאתה תתבונן בעצמך ותבין שאתה מופעל. ורק אם אתה תבין את זה, אתה תצליח לשחרר את האחריות יתר. אבל את זאתי שתבואי, את זאתי שתגידי לי לגבי האחריות יתר? כי את תיכנסי לספרייה הקשית ולסייקרד ג'יאומטרי ותביאי משם את זה? זה לא בספרייה הקשית, זה ביכולת שאני מלמד אנשים להקשיב לעצמם. זה החיבור, להקשיב לעצמנו זה לנטרל מחשבה ורגש,
שזה האגו, ולעשות איזשהו מעקף לגבוה, מה שאנחנו קוראים לו אינטואיציה, בוא נהיה יותר בהקשבה לעצמנו ופחות לרעשים ולהתניות האלה. אני מלמדת אנשים, ואני בעצם גם, זה כאילו יש פשוט ברומטר כזה, שאתה פשוט מסתכל ואתה מבין מה זה. זה הרבה יותר פשוט. זה לא שאני אומרת לאנשים, בוא נעשה את העבודה בשבילכם, אלא בואו תבינו איך אתם עושים את זה בעצמכם. מעניין. וזה זה טכנולוגיה. כן. זה כלים פשוטים לעשות את זה. אז אני, ביחד איתך, יגיע למסקנה שזה החלק הקל, שאני מופעל על ידי, שאני מופעל על ידי משהו שגורם לי לכעס, ואז בהנחייתך, באיזושהי דרך, אני אגיע להבנה של מה הסיבה לזה. נגיד, בגלל שאני לוקח אחריות יתר, כן? או יש לי דימוי עצמי נמוך, לא יודע מה. גם את זה אנחנו נגיע ביחד, נכון? בהנחיה שלך. ואז אני אדע מה לה... בטיפול כן. כשאני מלמד אותך את השיטה, אתה תדע לעשות את זה בעצמך. הבנתי. אז באים ללמוד את השיטה אצלך או שבאים לטיפול? גם וגם. אני בעיקר רוצה להוציא את השיטה החוצה, אני יותר מלמדת אותה, עד עכשיו לימדתי אותה בשלבים, עכשיו אני רוצה ללמד אותה כיחידה אחת. מדהים. זאת אומרת, זה השלב הראשון, להתבונן בלא מודע שלנו, השלבים הבאים זה פשוט לסגור את הקרמה שלנו, ובסוף בסוף לרפא את הגוף הפנים. אוהה, אוקיי. עכשיו, מה השינוי שחל בדרכי הריפוי הקיימות? ולאן מועדות פני האנושות? אוקיי. אז דיברתי על זה שקודם כל זה ההשתחררות מהרפואה המערבית, ואחרי זה באה הומאופתיה, שהיא גם לימדה את הגוף לפתח חוסן פנימי בעצמו, ועכשיו אנחנו בטיפולים אנרגטיים, ובעצם אנחנו רוצים להתקדם לרפואה אינטואיטיבית, שהבן אדם יכול להיות נוכח רגע וכאן ועכשיו, פשוט להקשיב לגוף שלו, ולרפא את עצמו בכוחות הידע שלו, היכולות שלו, ובשביל לעשות את זה, הוא צריך קודם כל להיות נוכח בהווה. זאת אומרת, בגלל זה אנחנו צריכים לסגור את הקרמה. זה לא שהקרמה, העיסוק בקרמה כל כך נחוץ לי, אבל ברגע שאנחנו מחזירים חלקים שלנו להווה, אנחנו יותר שלמים ויותר קשובים למי שאנחנו. ברגע שאני מחובר לזה, אני משקיט את האגו, אני יותר מקשיב לגוף שלי ומזהה שקורה שם משהו, ואני יכול להתחבר לכוחות שלי, לידע שלי ולרפא את עצמי בקרמה. פשוט, הכי פשוט שיש, הכי זמין, סביר להניח שאני גם לא יהיה חולה, אבל אם כבר הגעתי למקום כזה, אני זהה ממש ישר מה העניין, וירפא, ירפא את עצמי. זה ההתקדמות שלנו, זה לאן שהרפואה מתקדמת, כשאנחנו בתודעה גבוהה. אוקיי, אם כבר עסקינן ברפואה, אז התחסנת נגד קורונה? לא, אני לא עושה חיסונים, ואני גם לא מתרגשת מהקורונה. אני אגיד לך את האמת, אני גרה במקום שכולם בהיסטריה כל היום פה עושים בדיקות, אני חושבת שהמיקוד הוא לא נכון. אני חושבת שאנחנו מתעסקים, ושוב, זה המקום הזה ככה או ככה. הקורונה היא מאיץ, אמרתי, המציאות מייצרת טריגרים, היא לא מייצרת לנו רק לנו האינדיבידואלים, אלא בכלל האנושות. או שאנחנו מופעלים ועושים לנו שטיפות מוח לטוב ולרע, מכאן וכאן, כאילו בעד ונגד, מייצרים המון פחד, מייצרים המון בלבול, ואז אנחנו ממוקדים רק בזה. בעצם אני חושבת שהמציאות הולכת להיות עוד יותר ועוד יותר מאתגרת, אז יהיה קורונה ואחרי זה יהיה מוטציות, ואחרי המוטציות יהיה עוד משהו, ואנשים יעשו חיסון, ואז יקרה עוד משהו, ולא הולך, זה לא הולך להשתנות, זה רק הולך להיות כזה. עד ש? במקום זה, עד ש? לא יודע, תגידי את. אבל בגלל זה אנשים, אנחנו מדברים על התעוררות האנושות, על עלייה למימד החמישי. אנשים צריכים לייצר איזשהו חוסן פנימי בתוכם. אז במקום להתפזר, בואו נעשה תהליכים עם עצמנו, בואו נייצר חוסן פנימי, דרך ללמוד איך לרפא את הגוף, דרך להקשיב מה המציאות מזמנת לנו ולהתפתח. וכשאנחנו, זה כמו אדוות, כשאני מתעוררת, כשאני בחוסן, אני יוצרת את הדבר למרחב שלי ומשפיעה. ככל שאנשים הם מתעוררים, הם יוצרים יותר השפעה על האנושות. אוקיי? ואז אנחנו מעלים את התדר. אז גם החוסן האנושי עולה. אז אם אנחנו רוצים ליצור שינוי, זה קודם כל דרך העבודה הפנימית שלנו עם עצמנו, וכך אנחנו משפיעים, נראה לי, הרבה יותר אפקטיבית על המרחב. כן, מבפנים. השינוי בא מבפנים. כן. אני גם שמעתי פעם שהדבר היחיד שאתה יכול לעשות זה לשנות את עצמך, ועל ידי זה אתה משנה את
מציאות ואת שאר האנשים. אתה לא יכול לבוא לשנות מישהו אחר, רק את עצמך. אני לא אומר שזה נכון. אבל על ידי כך אתה משנה את הדינמיקה איתו. כשאתה פחות מופעל, אתה פחות מגיב, ואתה יוצר איזשהו שינוי אצלך, אז הוא כבר, אין, האנרגיה מתחלפת. עכשיו, חשוב מאוד להגיד, גם כשאנחנו סוגרים את ההיסטוריה שלנו, את השיעורים, את הפחדים ואת כל הדברים האלה, אנחנו גם סוגרים עניינים במרחב היקום. זה לא רק כאן ועכשיו שלנו, אלא ההיסטוריה שלנו אומרת שהשנסינו עם כל מיני אנשים, עם כל מיני מקומות ביקום וכאלה, וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו גם משנים את המאזן בין האור לחושך בבריאה הזאת. אז בגלל זה, עבודה עצמית היא משפיעה במיקרו ובמקרו. כן. תגידי, הסברת איך סוגרים את 12 השיעורים? איך סוגרים? פשוט כתוב לי פה. לא זוכר אם בדיוק אמרת את זה. אמרתי את זה בכללית, שבעצם לסגור, אני משתמשת ברשתות גיאומטריות, אבל בפועל זה אומר שכל רשת יש לה יכולת להיכנס לספרי הקשית, לבית הדין שלמעלה, לסגור התנסויות היסטוריות ולהחזיר את החלקים שעבדו שם לנשמה עכשיו, להביא ריפוי ולפנות את כל ה... נקרא לזה סכלי, או את כל הלכלוק והנזקים שהיו קודם. הסכלי הרגשי. לחבר את הבן אדם להיות יותר מלא ושלם עם עצמו בהווה. כן. מה לגבי תודעת שפע לעומת תודעת מחסור? מה קורה כשאנחנו בתודעת שפע? או מה קורה כשאנחנו בתודעת מחסור? קודם כל, כל האנושות תקועה באיזה תודעת סבל, כי אם לא היינו בתודעת סבל, כבר היינו מתפתחים הרבה יותר מהר, אבל זה ההתמכרות שלנו, והאגו הוא בשירות תודעת הסבל, אוקיי? אם אנחנו מונעים מתוך פחד, מתוך הוויה חיצונית של מה שקורה, אנחנו פחות, אנחנו עצמנו, פחות מחוברים לאמת, אוקיי? יש איפה שזורם כל הזמן, מלמעלה. שאלה כמה מסננים אנחנו שמים, ככל שאנחנו ב... סבל, עכשיו אנשים מפרשים סבל בהישרדות, כאילו אני קשור לעבודה קשה, לכסף, זה הרבה יותר, ופחדים להיות משני, להיות באמת שלי, קשור לביטחון הקיומי שלנו, שזה הקטע הדורי של עכשיו, קשור להמון המון תכנים שאנחנו נמנעים מלהיות אנחנו באמת. זה סבל. כשאנחנו בשפע יש לנו אמון, יש לנו זרימה, יש לנו אפשור, יש לנו קבלה, אנחנו פשוט מקבלים יותר את השפע. ואז אנחנו בורים מציאות מתוך המקום הזה, אוקיי? מתדר חיובי. זה תדר חיובי, תדר שלילי. אנחנו עולים, יורדים כל הזמן בסקאלה הזאת. אז ככל שאנחנו משתחררים ועושים עבודת מודעות, אנחנו יותר בתודעת שפע. ואז אנחנו מעלים את התדר, מהירים, מקרינים וכו'. כל שאנחנו ההפך, מופעלים מהאגו, מופעלים מהתקשורת, מופעלים מהרעשים שבחוץ, ממה שאמא שלי רוצה שאני אהיה, מאבא שלי, כל הרעשים החיצוניים, אנחנו יותר מתרחקים מזה, אנחנו יוצרים לנו יותר קשיים והישרדות. גם התנגדות בהתפתחות לשיעורים, זה קשור לשפע והישרדות. הכל עובד בפלוס ומינוס ביקום הזה. כן. אמרת מימד 5 ועליית הרטט, כמה פעמים אמרת את זה? אז אולי נתעכב על זה קצת. כל הנושא של המימד 5, מה זה בדיוק, וגם מאוד מעניין לדעת איך במקביל, בו זמנית, יש כדור הארץ, יש אנשים על כדור הארץ, ויש אנשים שיכולים להיות במימד 5, ואנשים שעדיין במימד 3, ושניהם בו זמנית נמצאים באותה מציאות, או על אותו כדור הארץ. זה קשה לתפוס את זה, אבל יש את ההסברים שכשאתה נמצא בשפע ובטוב, נגיד אני הולך ברחוב וטוב לי ונהדר לי ואני שמח, לעומת זה בא מולי מישהו עם מסכה, אומלל, מסכן, מפחד, אז הוא בתודעה נמוכה, ברטט נמוך, ואני ברטט גבוה, אני בממד 5, הוא בממד 3, למרות שאנחנו שנינו חוצים אחד את השני ברחוב. מה דעתך על זה? זה עניין של תודעה, אבל... אוקיי, יש 12 ממדים, אוקיי? אני יכולה... החמישי, הכוונה היא שהאנושות יתקדם לחמישי. יש לנו את השלישי שזה החומר. אם אנחנו מבינים שאנחנו רק... שאנחנו... מעבר לחומר, אנחנו יכולים לעלות. נכון, כשאתה ישן, אז אתה בממד רביעי, כי החלימה היא המציאות עצמה. כשאנחנו עולים לממד החמישי, אנחנו מתחילים להבין שאנחנו לא חומר, שאנחנו מעבר לזה, ושהיקום הוא רחב יותר, ויש עניינים אחרים, ויש שאיפה לאחדות. אני למשל עכשיו יכולה לעלות בתודעה שלי, להוריד ידע מהממד ה-11.
מימד ה-12. ככל שאני עולה במודעות שלי, כשאני משחררת רגשות ועושה עבודת מודעות, אני גם עולה ביכולת שלי להיות מחוברת לגבוה יותר. אז מי שכבר התעורר, פשוט מושך את הרשת, אני קוראת את זה שדה מאוחד, כי כולנו חופפים אחד לשני, כולנו משפיעים ומושפעים אחד מהשני. רגשות שלי משפיעות עליך, וכמו תורת הקרס שאומרת, משק כנפיים של פרפר יוצר סופת טורנדו בחצי השני של כדור הארץ, זה אותו דבר, אנחנו מושפעים. אז מי שמתעורר מתחיל למשוך את הרשת למעלה. מי שמייצר פחד, מוריד אותה. אנחנו בשאיפה להתפתחות, להתקדמות של האנושות, כי ירדנו, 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 עכשיו אנחנו מנסים לעלות. אז זה לא שהחיים שלי שונים משלך, רק ביכולת שלי להבין את המציאות, אני כבר התקדמתי לתודעה גבוהה יותר. אוקיי, אז מה שאמרתי זה... זה לא דומה למה שאמרת, או שזה כן דומה למה שאמרת, כי בעצם, האם לפי מה שאת אומרת, יכולים להיות אנשים שהם כבר בממד 5, בקרב האנושות, וכאלה שהם לא? בתודעה, כן. במה לא? בקיום שלהם יש את למוריה וכל האלה שכבר, לא במחזור של האנושות הזה, כבר מתקיימים בממד 5, כי הם שחררו את החומר, אבל זה לא אנחנו עדיין, אנחנו עוד לא שמה. אנחנו רק בתנועה להתפתחות הזאת. לא באמת, עכשיו אני מפסיקה להתגלגל פה ואני לא יהיה חומר. Okay. בוא נתחיל קודם כל, שכולם יהיו באיזה מודעות אחרת והמציאות תשתנה פה, ואחר כך נראה איך אנחנו מפסיקים להתגלגל לכדור הארץ ככה. ואז להתגלגל לכדור הארץ של מימד 5? כן, אני חושבת שגם חסר לנו המון ידע לגבי איך עושים את המעבר הזה. אני חושבת שזה קשור להתגלגלות פה. כאילו, צריך ללכת מהחיים האלה ולהמשיך למסע אחר. יש אנשים, יודע, אליהו הנביא וכל מיני כאלה שעשו את זה בעודם כאן. צריך להיות ממש... אני לא הבנתי משהו. אז יש מימד 5 תודעתי ויש מימד 5 פיזי. למימד 5 הפיזי אי אפשר להגיע, אי אפשר חצי להגיע לשם. או שאתה שם או שאתה לא שם. ולמוריה כבר שם, ולזה אנחנו לא רואים את למוריה, כי הם במימד פיזי אחר. אבל לפני שכל כדור הארץ יכול לעבור למימד 5, הבני אדם צריכים קודם כל תודעתית, סליחה, לפני שכל כדור הארץ פיזית עובר למימד 5, בני האדם צריכים תודעתית להתקדם לעבר מימד 5, תודעתית, ואז כשכולם יהיו תודעתית במימד 5, אז כל כדור הארץ יעלה פיזית למימד 5? אין פיזי, המימד 50 מדבר על זה שאין חומר. אוקיי. אין, זה נורא קשה להשתחרר מהמחשבה. אז הפיזי ייעלם. אז אוקיי, אז כדור הארץ כבר לא יהיה פיזי, ואז הוא יהיה במימד 5, כי הוא לא יהיה פיזי יותר, וגם האנשים לא יהיו פיזיים יותר, נכון? ההשתחררות מהחומר, כן. אתה יודע, הנשמה ממשיכה להתקיים מעבר לחומר. גם כשאדם הולך לעולמו, כמו שאנחנו קוראים לזה, הוא לא מפסיק להתקיים. הוא פשוט לא מתקיים בחומר. שזה מאוד מאוד קשה לנו להשתחרר מהתפיסה הזאת. מדהים שאמרת הולך לעולמו. הולך לעולמו, הרגע הקשבתי. עולם, אנחנו מדברים על העולם, ממד 5, עולם, ואני הולך לעולמי, כשאני מת אני הולך לעולמי, למה לעולמי? מעניין מאיפה זה בא, הולך לעולמו. לא, זה משפט כזה שאומרים... אני יודע, אני בא לנתח את המשפט הזה איתך, להגיד איזה קטע. הוא לא מפסיק להתקיים, הוא פשוט אנרגיה לא מתקלה. היא רק משנה מצבי צבירה. אז אותו דבר, גם הנשמה לא מתקיימת, היא פשוט לא מתקיימת יותר בחומר. הרעיון הוא שגם שלא נחזור לחומר, אלא נחזור להתקיים במימד אחר. שהוא לא חומרי. פשוט ככה. לא. ואנחנו, את מתכוונת הנשמות, הנשמה שלך אמרה אנחנו עכשיו, לא הגוף. אני חושבת שזה ייקח קצת זמן, זה לא כזה מהיום למחר. גלגולים, דורות, יובלות, מאות שנים, לא, נכון? לא 5 שנים. לא 5 שנים, אבל כמו שאתה רואה, הכל מואץ. כן. הכל קורה הרבה יותר מהר עכשיו. כן. אז בוא נראה. נחיה ונראה. אז אוקיי, מה הדרך הטובה ביותר להשפיע על המציאות האישית והכללית פה? אוקיי, אני אחבר אותך יותר קודם לרעיון הזה, שמה שאנחנו חווים עכשיו,
שמאוד קשור למה הדרך הנכונה לרפא את עצמנו, זה שאחד הדברים שאנחנו חווים זה היעדר ביטחון קיומי. וכל הילדים שמתגלגלים לכאן ועכשיו, בתקופה הזאת, חווים את החרדות ואת הפחדים שלהם דרך המקום הזה של ביטחון קיומי. ביטחון קיומי, אנחנו יכולים להגיד קורונה וללעלם וזה, אבל זה בכלל לא שמה. ילדים חווים היעדר ביטחון קיומי סביב הקיום שלהם, היכולת שלהם להיות קיימים כפי שהם באמת כאן ועכשיו, כי הם זוכרים יותר את מי שהם היו בעבר, את ההתנסויות הקרמטיות שלהם. זאת אומרת, המעטפת, הסתרה הזאת, נכון שאנחנו יורדים לפה, אנחנו כבר לא זוכרים מה עשינו חיים קודמים. נכון. המעטפת הזאת היא מתמצמת. אנחנו יותר ויותר זוכרים מי אנחנו. את זוכרת? אני יודעת כמה התנסויות שלי לא משהו. ספרי, ספרי לנו איזה סקופ נשמתי, גלגולי. אני עברתי המון המון תיכונות בגלגולים שם, אני דווקא אספר לך על הבת שלי, שהיא בת שנתיים, שהגלגול האחרון שלה היה בתקופת תחילת הנצרות. זה היה מאוד מאוד קשוח, שצלבו אנשים על הצלב, היה מאוד מאוד בלבול על ערך חיי אדם שם, והיא עוד מהבטן שלה לא רצתה לצאת החוצה, והיא מאוד מאוד פחדה לבוא לפה. ואם מדברים על הפרעות קשב וריכוז של ילדים, זה בגלל שהקושי הרגשי שלהם לא מקבל מענה פה. וזה גם חלק מהביטחון הקיומי. ובגלל הפחדים שלה, אז יכולת לראות אותה בחוסר שקט, עוד מהבטן וגם כשהיא יצאה החוצה. ואני ישר ידעתי שיש לה התנסות כזאת, ושיש לה פחד סביב המקומות האלה, והתחלתי לטפל בה עוד מהבטן. זה מדהים, היא המטופלת הכי צעירה שלי, ואתה רואה איך היא הרבה יותר שמחה להיות פה במציאות. וואו, מהמם. אז מה לגבי הדרך הטובה ביותר להשפיע על המציאות האישית והכללית פה? אני אמרתי את זה קודם, המקום הזה לייצר חוסן פנימי, לעשות עבודת מודעות ולשחרר רגשות. יש לנו 72 נקודות במוח שיש להם פלוס ומינוס, שהם של רגשות חיוביים ושליליים. ברגע שאני עושה עבודת מודעות, אני בעצם מרפא את הגוף הפיזי שלי, כשאני נותן לפקודות, לנקודות במוח, לפקודה לאיבר, לתפקד בפלוס או מינוס. אם אני משחרר רגשות, אם אני עושה עבודת מודעות, אני בעצם מייצר חוסן ובריאות לתוך הגוף שלי. אם המערכת החיסונית שלי בריאה ואני במודעות, שום וירוס ושום קורונה ושום מה שקורה בתוך המציאות לא יערער ולא יפגע בביטחון שלי, לא ייצר הישרדות ולא ייצר פחדים, אלא אני פשוט אמשיך לחיות את חיי בטוב, בשפע. אוקיי. זה נראה לי הפתרון, זה חלק מהטכנולוגיה החדשה, זה פשוט אל תלך לרופא, זה לא קשור לחיסונים, זה לא קשור למה שקורה בחוץ, זה קשור לזה שאתה צריך לבדוק איפה המציאות פוגשת אותך, ומה מפחיד אותך, מה הכי קשה לך, ומה המציאות מאפשרת לך להתפתח. להתפתח, תהיה בחוסן. תהיה בחוסן, גם הגוף שלך יהיה בחוסן. כן. הרי הגוף מגיב לכל עניין רגשי שלנו. אם אנחנו עכשיו לוקחים על עצמנו יותר מדי, כואבת לנו הכתפיים. אם אנחנו לא מכילים את המציאות, כואבת לנו הבטן. אם אנחנו בהתנגדות, אנחנו לא רוצים לראות, אנחנו לא שומעים, אין לנו, הגוף שלנו ישר מקיא את זה החוצה. אז אם אנחנו לא מקשיבים לגוף, אנחנו לא מבינים את הקושי הרגשי שלנו, אנחנו לא עושים עבודת מודעות. כן. מחזירה כל אחד פשוט לחזור לבית הפנימי שלו ולייצר חוסן מתוך התבוננות פנימה ועבודה עצמית, לא מתוך מה יהיה מחר עם הקורונה ומה יהיה ולאן נלך ויהיו חיסונים ונדבק ולא נדבק. זה המון המון... זה המציאות מפעילה אותנו. כן. אנחנו לא בשליטה בעצם בתוך המציאות. כן. אוקיי. אז לא יודע אם דיברנו על זה, אבל מהי מחזוריות דורית ואיך כל זה קשור למציאות שלנו כיום עם הקורונה? אוקיי. אז אני מצאתי שיש איזו תנועה שקורית, שוב, במיקרו ובמקרו, אצל כל אחד היא קורית כל 7 שנים, באנושות היא קורית כל 40 שנה. ובכלל היקום יקורת כל 2000 ומשהו שנה, והרעיון הוא שיש איזו תנועה חוזרת כל הזמן, נושאים שחוזרים על עצמם. יש, זה מתחיל מטכנולוגיה/ידע, הוא מגיע אל הכלל, אל הקולקטיב,
איך הקולקטיב מגיע, מגיב אליו, מתוך זה יש את הערך העצמי, האדם עצמו שמכיל את זה ביחס לקולקטיב, מתוך זה נוצר הנושא של, של ביטחון קיומי, הביטחון שלי להיות קיים מול הידע הזה, מול מה שקורה, מול הכלל, איך הוא מגיב לזה, ומתוך זה נוצר, נחשפים האמיתות. עכשיו, בראייה של האנושות, זה הרעיון הוא שיש ידע חדש, יש טכנולוגיות חדשות, דברים קורים. הקולקטיב מגיב לזה ברעש, בפחדים, באיזה תנועה כזאת תגובתית, איך אני מול זה? איך הערך העצמי שלי, ההתייחסות לעצמי, ומתוך זה אני מגלה את האמת. עכשיו, באנושות הרעיון הוא שככל שאנחנו נגלה יותר את האמת לגבי עצמנו, גם נאפשר לאמיתות בתוך המציאות, האמיתות כלכליות, חברתיות, פוליטיות, להתגלות. וזה רק על ידי שאנחנו, אמרתי לך, אנחנו משפיעים, יוצרים אדוות. אם אנחנו מגלים את האמת ומסכימים להיות באמת שלנו, אנחנו מאפשרים גם לאמיתות באנושות להתגלות. אז כל 40 שנה קורה שהוא משהו, אנחנו כבר עסק בסביבות עשור סביב הביטחון הקיומי, ומה שעתיד להיות זה שעתיד להתגלות המון המון אמת לגבי מה שקורה באנושות. המון דברים נחשפים כבר עכשיו, אבל זה רק ההתחלה, אוקיי? אז במקום להיות בפחד, בואו נתחיל להיות באמת של עצמנו, ונאפשר גם לאמת של האנושות להתגלות. זה חלק מההתפתחות של האנושות. הלופ הזה, המעגל הדורי הזה, מאפשר לנו פשוט להתקדם מבחינה אנושית. מעגל דורי? לא הבנתי מה זה מעגל דורי. מעגל דורי זה פשוט, זה חוזר כל 40 שנה, משתנה הנושא. אז כבר ראינו בתחילת המאה הקודמת, בקטע הזה של טכנולוגיה וידע, ואז פעם היה המקום הזה של הקולקטיב, המערכת המשפחתית, המדינה, הכל, ואז 40 שנה הקודמות היינו בהתעוררות של הערך העצמי, של הנשים שמשתחררות מכבלי המשפחה והזוויות, ועכשיו אנחנו בביטחון קיומי, בגלל זה אמרתי שרוב הילדים שמתעוררים עכשיו, לקושי של ביטחון קיומי, כן. של היכולת שלהם להיות קיימים כפי שהם, וכשהם יסכימו להיות באמת שלהם, אז הם גם יאפשרו לאמת של האנושות להתגלות החוצה. הבנתי. אוקיי, ואיך אפשר לסיים רעיון רוחני בלי המילה צ'קרות? מה את יכולה להגיד על הצ'קרות? זה דווקא פחות חיוני. זה הדבר הכי פחות חיוני שאפשר לדבר עליו, כי צ'קרות הם חלק מהאנטומיה של הנשמה. צ'קרות הם פשוט מנועים בתוך הנשמה שיש בהם פחדים, שיש בהם תכנים, שהם מנועים של התחברות לידע. זאת אומרת, מהחיבור לאדמה עד לחיבור לכתר, פשוט ככה. זה הכי פחות חשוב מכל מה שדיברנו עליו. הבנתי, טוב, רק בדקתי. אז וואו, חיסינו נראה לי את הכל. תגידי, אז רגע, רק שאני אבין לסיום, כמעט סיום, מי בעצם בא אלייך בתור, איזה פרופיל של הבן אדם הטיפוסי שיבוא אלייך? מישהו שיש לו כאבים פיזיים, נפשיים, מישהו שהולך לפסיכולוג, מטפל רוחני, מטפל נפשי, מטפל פיזי, מה? הפסיכולוגיה זה טכנולוגיה של המאה הקודמת, כן. כבר לא רלוונטית. נכון. אבל, כל מי שמוכן פשוט להתעורר ולעשות תהליך עם עצמו. עכשיו זה, אני בעיקר מטפלת בילדים, כי אני רוצה ליצור, לעזור לדור הבא, יהיה לו הרבה יותר פשוט, ובנשים. דברים זה הרבה יותר קשה, כי הם, האגו שלהם הרבה יותר חזק, אז קשה להם להכיל, יש להם הרבה התנגדויות, אבל בעצם אני בעיקר רוצה להוציא את השיטה, מטפלים, מטופלים פשוט באים מפה לאוזן, מי שפשוט חווה תוצאות, מספר ומעביר את זה הלאה, ובימים האלה אני פשוט רוצה להתחיל ללמד את השיטה באופן מקיף, אם חילקתי אותה לחלקים, עכשיו אני רוצה מהסוף ההתחלה לתת פשוט למטפלים ובכלל האנשים יותר כלים לטפל בעצמם. ובאחרים. מדהים. אז כפי שאני עושה בכל תוכנית, מבקש מהמרואיין או מהמרואיינת, במקרה שלך, לפנות לעם ישראל באופן ישיר, מעומק הלב, מדם ליבך, עם עצה, בקשה או דרישה. אז עינת פרץ, עם ישראל מקשיב, בבקשה. אוקיי. קודם כל אני קוראת לכולכם לעצור רגע.
לעצור את התנועה האוטומטית שלכם, לעצור ופשוט רגע לנשום ולהקשיב לעצמכם. פחות להיות מופעלים, פחות ערוצי תקשורת, פחות טלוויזיה, פחות פחדים, אלא יותר, תחזרו הביתה, תראו את מה שיש לכם, תלמדו להקשיב לעצמכם, ותשחררו את הרפואה המערבית. תתחילו להבין שאנחנו בעידן חדש ושאנחנו בהשתנות, ואם אתם רוצים באמת להיות בחוסן, תתחילו להתחבר לידע החדש שיש. אני מזמינה אתכם לבוא ללמוד את מאוס חיים. מדהים. אז עינת פרץ, היה פה אינפורמציה מאוד חשובה שהעברת לכולנו, ואני רוצה להגיד לך תודה רבה על זה. תודה. תודה לך על העבודה שלך ותביא יותר נשים. נשים, תתעוררו, אנחנו צריכים יותר אנרגיה נקבית פה. אז בואו לרעיון. צודקת, אני מזמין את כל נשות ישראל לפנות אליי, כדי שנוכל לארגן רעיונות מעניינים וטובים לטובת הצופים. אז צופות יקרות, צופים יקרים, תודה שצפיתם, תרשמו לערוץ, המשך יום נהדר, שלום רב.